בעזרת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת בראשית שנת תשע"ט, מתחילים בעזרת השם שנה חדשה, מתחילים מחדש את חומש בראשית, הראשון שבחמישה חומשי תורה, והיינו רוצים בעזרת השם לעמוד על נקודה אחת בפרשת השבוע, משום שללמוד את חומש בראשית בשיעור אחד, את פרשת בראשית, זה דבר שהוא בלתי אפשרי. יש כל כך הרבה דברים על מה לדבר, רק על המילה בראשית אפשר להסביר כמה וכמה ביאורים שיש על המילה הזאת עצמה. אז כמובן שאנחנו לא הולכים היום להקיף את פרשת בראשית, אבל לפחות נקודה אחת בפרשה נעמוד היום בעזרת השם בשיעור. רש"י הקדוש פותח את החומש הזה בממרה של רבי יצחק. אמר רבי יצחק, אומר רש"י, לא הייתה התורה צריכה להתחיל אלא מהחודש הזה לכם ראש חודשים. התורה לא הייתה צריכה להתחיל אלא מהתורה החודש הזה לכם ראש חודשים. למה? שהיא המצווה הראשונה שנצטוו בישראל. המצווה הראשונה שעם ישראל הצטווה היא מצוות קידוש החודש. שואלים המפרשים, ובראשם החזקוני, רבי אליהו מזרחי, השפתי חכמים, מה זאת אומרת לא הייתה התורה צריכה להתחיל מהחודש הזה לכם ראש חודשים, כי המצווה הראשונה, אברהם אבינו נצטווה על ברית מילה, יעקב אבינו קיבל על עצמו גיד הנשה. נו, אז מה פירוש הדבר שלא היו צריכים להתחיל את התורה אלא מהחודש הזה לכם חודשים, שהיא המצווה הראשונה? אז פירוש הדבר שזה המצווה הראשונה שנצטוו בני ישראל. אברהם הוא הצטווה כיחיד, אף על פי שעם ישראל נימול במשך כל הזמן, מאברהם אבינו ועד מצרים, כל זרע בית אברהם נימול. אבל הציווי היה לאברהם אבינו. גיד הנשה, זה הציווי הזה קיבל אותו יעקב אבינו, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. מתי עם ישראל קיבל ציווי כעם? מתי היה? הציווי הראשון שעם ישראל קיבל כעם היה קידוש החודש. החודש הזה לכם ראש חודשים, דבר אל בני ישראל, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, זה הציווי הראשון שעם ישראל קיבל בתורם. ידועה הידיעה שרבותינו מביאים שהממרה הזאת שאומר כאן רש"י מקורה במה? מקורה בדברים שאבא שלו אמר. כך ידוע, ראיתי מביאים את זה כמה וכמה. אבא שלו קראו לו רבי יצחק, רש"י קראו לו רבי שלמה יצחקי, ואבא שלו קראו לו יצחק. אז רש"י הקדוש רצה לכבד את אבא שלו ופתח במילים אמר רבי יצחק. אז הפתיחה היא בדבריו של אבא של רש"י, כי הוא רצה לכבד אותו בפירוש הזה, כבוד אבא. אומר הספר חקרי לב בהערה שלו שיש עוד ממרה אחת שרש"י הקדוש מביא שם של תנא או שם של בעל הממרה. זה ממרה שרש"י מביא בפרשת תזריע. דרש רב שמילאי, למה התורה קודם כל עסקה בפרשת שמיני בתורתם של הבהמה חיה ועוף, ופרשת תזריע מצורע עוסקת התורה בתורת אדם? אומר שם הרב שמילאי, כשם שיצירתו של אדם, של הבעלי חיים, היו לפני יצירתו של אדם, ככה נתפרשה תורתם לאחר מכן, כך מביא רב שמילאי. אומר הספר חקרי לב שם בהערה, אולי רש"י רצה גם לרמוז גם לשם שלו, זה רב שרב שמילאי, אם אתה מחליף את רב שמילאי זה אולי השם שלמה, זה השם של רש"י. אז אולי גם כאן הוא רמז את השם שלו, למרות שזה לא כל כך ברור שרש"י לא מזכיר שום שמות, בגלל שרש"י מזכיר את רבי משה הדרשן ורש"י מזכיר את רבי מנחם בכל מיני שמות שרש"י מזכיר, אבל הרעיון הוא רעיון יפה. רש"י מזכיר כאן את רבי יצחק, השם של אבא שלו, ורב שמילאי זה השם שלו. ראיתי באחד המפרשים אומר שרש"י הקדוש פותח את התורה באלף ומסיים אותה בתף. קראנו פרשת וזאת הברכה, איך רש"י מסיים את חמישה חומשי תורה, ישר כוחך ששיברת. אז האות האחרונה ברש"י זה תף, האות הראשונה ברש"י זה א', לומר לך שהתורה היא מא' ועד ת', מקיפה את כל האותיות כולם,
והתורה ניתנה ב-22 אותיות. לאחר ההקדמה הזאת אנחנו בעזרת השם רוצים להיכנס לתוך נושא, והנושא שנעסוק בו היום, היות והמצווה הראשונה הייתה אמורה להיות החודש הזה לכם ראש חודשים, ראש חודש נקבע באמצעות הירח. ואם ראש חודש נקבע באמצעות הירח, אז ודאי שהיינו רוצים קצת לדבר על המיקום של השמש והירח בבריאה, ואנחנו מגיעים ליום רביעי בשבוע. אומרת התורה, ויאמר אלוקים, יהי מאורות ברקיע השמיים, להבדיל בין היום ובין הלילה, והיו לאותות ולמועדים ולימים ושנים. זה הפסוק שמדבר על היום הרביעי בשבוע, הקדוש ברוך הוא יציב את המאורות ברקיע. אומר רש"י, הקדוש ברוך הוא כבר ברא את המאורות מתי? ביום הראשון לבריאה, הקדוש ברוך הוא כבר ברא את המאורות, אומר רש"י, מיום ראשון נבראו, וברביעי ציווה עליהם להתעלות ברקיע. ביום הראשון הוא ברא אותם, וביום הרביעי הוא ציווה להתעלות ברקיע, וכן כל תולדות שמיים וארץ נבראו ביום הראשון, וכל אחד ואחד נקבע ביום שנגזר עליו. עד כאן הדברים של רש"י הקדוש. פירוש הדבר שהשמש והירח כבר נבראו ביום הראשון לבריאה, אבל הציבו אותם במערכות הגלגלים, הציבו אותם רק ביום רביעי. אומר רש"י הקדוש, והיו לאותות כשהמאורות לוקים סימן רע הוא לעולם, שנאמר מאותות השמיים אל תחתו, בעשותכם רצון השם אין אתם צריכים לדאוג מן הפורענות. ולמועדים, אומר רש"י, על שם העתיד, שעתידים ישראל להסתוות על המועדות, והם נמנים למולד הלבנה. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יצווה אותנו על החגים, על פסח, הקדוש ברוך הוא יצווה אותנו על סוכות, על ראש השנה ועל יום הכיפורים, ואיך ימנו אותם? על פי הלבנה, על פי זה תדע, קידוש החודש, אנחנו יוצאים עדים להעיד שראו את הלבנה בגלל המועדות, אז המועדים נקבעים על פי הלבנה. ולימים, אומר רש"י, שימוש החמה חצי יום ושימוש הלבנה חצי יום, הרי יום שלם. ושנים, אומר רש"י, לסוף שסה ימים יגמרו מהלכן בי"ב מזלות המשרתים אותם והוא שנה. המערכת הזאת של שנה זה המערכת של השמש, השמש היא שנה, הירח היא חודש. אלה הדברים שכותב רש"י הקדוש. בא רבינו בחיי ורוצה להסביר מה פירוש הדבר והיו לאותות. מה פירוש המילה לאותות? אומר רבינו בחיי שעל ידי השמש והירח אנחנו מקיימים את המצוות שיש מהם שנקראו בשם אות. איזה מצוות נקראו בשם אות? יש שבת נקראת בשם אות, אותי בני ובמני ישראל, תפילין וקשרתם לאות, וגם יש לנו ברית מילה. אז אלה שלושת המצוות האלה נקראים בשם אות. אומר רבינו בחיי, את המצוות אנחנו מקיימים על ידי האות, על ידי האותות, הכוונה למערכות השמש והירח. כי מתי אתה מל? אתה מל ביום השמיני, כשיש יום. ומתי אתה מניח תפילין? כשיש יום. ומתי מתחיל שבת? ויהי ערב ויהי בוקר. אומר רבינו בחיי, כל מהמערכות האלה של קריאת שמע שחרית וקריאת שמע של ערבית, הכל נעשה על ידי השמש והירח. אלה הדברים שכותב רבינו בחיי. בחזקוני הוא אומר שמה שנקראו המערכות של השמיים בשם אותות, הוא אומר כיוון שהקדוש ברוך הוא עשה אותות על ידי השמש והירח. איפה הוא עשה אותות? אצל משה רבינו, כידוע לכולם, הוא עצר את השמש כמה וכמה פעמים. למי שזוכר, רבינו בחיי כותב שהקדוש ברוך הוא עצר את השמש אצל מוישה רבינו 5 פעמים, כך הוא מביא. פעם אחת זה היה בשעה שעם ישראל יצא ממצרים, לילה כיום תאיר. חוץ מזה היה יום של קריאת ים סוף, כך מביא רבינו בחיי, יום של מלחמת עמלק, גם אז עמדה השמש, ויום נוסף, יום מתן תורה, ויום שהיה בנחלי ארנון. מביא רבינו בחיי 5 פעמים שהקדוש ברוך הוא עצר את השמש, למרות שבמדרש עצמו מופיע עוד פעם אחת. מתי עוד פעם אחת? ביום שנפטר משה רבינו, הוא כתב 13 ספרי תורה, והקדוש ברוך הוא עצר אותם את השמש, הבאנו את זה לפני כמה זמן. אז מצאנו עוד מקומות, אבל רבינו בחיי לא מביא אותם. נקדימון בן גוריון והלוויה של רבינו הקדוש, היו עוד כמה מקומות. ליעקב אבינו כתוב שקע לוחמה שעתיים קודם, מצאנו עוד כמה. יהושע בן נון, כידוע לכולם, יום ליום יביע עומר ולילה אל לילה יחווה דעת. אומרים חז"ל, יומו של משה
אמר ליומו של אהרון, כשם שעמדה השמש עבורי, ככה תעמוד השמש גם עבורך. אז זה יום ליום יביע עומר, על ידי זה הקדוש ברוך הוא עצר את השמש גם ליהושע, ומקום לכסף שנקרא בשם אותות, זה חזקיה המלך, פסוקים במלאכים ב' נאמר, שהקדוש ברוך הוא יחזיר כדי להראות לחזקיה שהקדוש ברוך הוא מוחה לו, הוא יחזיר את השמש אחורנית 10 מעלות. אומר החזקוני, זה פירוש הדבר לאותות, הקדוש ברוך הוא עשה אותות ומופתים על ידי האותות האלה שנקראים השמש והירח. בספר הגן, מופיע בספר אוצר הראשונים, הוא כותב שכתוב כאן בתורה למועדים מלא, מם וו עין דלת יוד מם. מועדים מלא עם וו, הוא אומר, זה בא לומר ששש מועדים בשנה אנחנו עושים קידוש. מהם שש המועדים שאנחנו עושים קידוש? פסח, ראשון ושביעי, יש לך 2 ימים, שבועות יום אחד, יש לך כבר 3, ראש השנה, סוכות ושמיני עצרת. אמנם הוא כותב יום כיפור, אבל כנראה זה טעות, הכוונה לראש השנה. אז מה הוא רוצה לומר? הוא אומר, כתוב מועדים מלא, יש לך 6 מועדים שבהם מקדשים על הגביע. מה הוא רוצה לומר? הוא אומר דבר נפלא, למה הוו הזה רומז? מה מונח בוו הזה שהוא רומז לקידוש? אז הוא אומר שהוא מצא דבר יפה מאוד. הוא אומר שהוא מצא שהפסוק היחיד בשיר השירים שמתחיל בוו, איזה פסוק זה? שיר השירים. אתם לא אומרים בליל שבת שיר השירים? וחיכך כי יין לטוב. אז הוא אומר, אתה רואה פסוק של יין, היחידי בשיר השירים שמתחיל בוו, וחיכך כי יין לטוב. אז הנה יש לך פסוק בוו, מדבר על יין. עוד פסוק אחד, בכל הפרק אין פסוק שמתחיל בוו, בבר חינפשי. בר חינפשי שבעזרת השם נאמר בשבוע הבא ראש חודש. איזה פסוק יחיד מתחיל בוו? ויין ישמח לבב אנוש. אז מצאת 2 פסוקים, גם בבר חינפשי וגם בשיר השירים, שמדברים על יין, מתחיל בוו. נו, אז בעזרת השם זה קצת קשור לשבוע הבא, והתגל בתוך אוהלו, אז יש לך שם אצל נוח, אבל בעזרת השם, דבר ראשון נראה את הרעיון, אומר הספר הגן, לכן מופיע וו, כי בשש מקומות אנחנו עושים קידוש בששת המועדים. ממשיכה התורה ואומרת, והיו למאורות ברקיע השמיים לעיר על הארץ וייכן. כותב רש"י, והיו למאורות עוד זאת ישמשו שיעירו לעולם. זה כבר מה שנקרא בונוס. כל השמש והירח בשביל מה? למועדים, לחגים, לשנים, זה בשביל זה נעשה. האור זה כבר דבר נוסף. למה זה דבר נוסף? כי היה אור עוד לפני שמש וירח. היה אור ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני, אז היה פה אור. אז אם היה פה אור, אז מילא אתה מבין שלא צריכים את השמש והירח בשביל להיות אור. אז ממה היה אור? אומר האור החיים הקדוש, שהקדוש ברוך הוא ביום הראשון לבריאה ברא 5 מיני אורות, כך מביא. הוא אומר, תספור כמה פעמים מופיע המילה אור ביום הראשון לבריאה, ותמצא שמנוי שם 5 פעמים. איפה זה מופיע? בואו נקרא את הפסוקים בפנים. אומרת התורה, ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור, פעמיים. וירא אלוקים את האור כי טוב, פעם שלישית. ויבדל אלוקים בין האור ובין החושך, פעם רביעית. ויקרא אלוהים לאור יום, פעם חמישית. אומר רבינו האור החיים הקדוש כאן בפרשה שלנו על הפסוק הזה, ויאמר אלוקים יהי מאורות, אכן ירצה הכתוב להיות שקדם ביום הראשון הוא ברא אור, ותמצא שאמר בפרשה ראשונה 5 פעמים אור. ורמזו על זה חז"ל בבראשית רבה פרשה ג' עוד ו', כי הי אורות נבראו, 5 מיני אורות נבראו, והבדילם הקדוש ברוך הוא לנחלתו לעתיד לבוא לצדיקים. הרי ידוע שהקדוש ברוך הוא גנז את האור לצדיקים לעתיד לבוא, ונטע ביום רביעי הציל מהאורות חלק המספיק לעולם ותלאו ברקיע השמיים. עכשיו הקדוש ברוך הוא לקח מהאור ההוא ועשה מהם שמש וירח ותלה, אבל לא צריכים את האור הזה. האור הזה היה לנו בהתחלה 5 מיני אורות, אומר לנו האור החיים הקדוש, שמהם האור ברא. הדבר ראשון, הקדוש ברוך הוא ברא את השמש ואת הירח עבור האותות והמועדים והימים והשנים, אבל יש להם תפקיד נוסף. מה התפקיד הנוסף? שהם גם מאירים על הארץ. טוב, עד כאן הדברים. בא הספר רבינו בחיי ושואל שאלה מאוד יפה, למה הקדוש ברוך הוא ברא את המאורות ביום הרביעי ואת הצמחים ביום השלישי? מה יותר חשוב, צמחים או מאורות? אורות. זה הדבר הראשון שיש לך, זה אורות. אז למה הקדוש ברוך הוא הכין את האור
רק ביום רביעי ואת הצמחים ביום השלישי, הוא אומר תשובה יפהפייה. הוא אומר דבר ראשון, מה? נו, אדרבה, אתה מקדים רפואה למכה, קודם כל תשים את האור, אחרי זה יבוא צמחים. אדרבה ואדרבה, אתה תכין קודם כל את האור, ואחרי זה תעשה את הצמחים, אדרבה ואדרבה. מה, מה? אור לפני זה היה, אבל לא שמש, מה שמבשל את זה זה לא אור. מה מבשל? קראת פרשת וזאת הברכה, מה כתוב? וממגד תבואות שמש, וממגד גרש ירחים. מה מצמיח את הכל? השמש והירח, זה מסמיכים. יש פירות שמצמיח אותם השמש, ויש פירות שהירח מצמיח אותם. נדמה לי שכישועים כתוב, כישועים ודלעת, דילויים, מצמיח אותם הירח, כך כתוב. נו, אז זה דבר נפלא. החינוך במצוות תו ג' הוא כותב, הוא מדבר שם על השעיר של ראש חודש, מדבר שם החינוך, שהמון דברים בעולם מתרחשים כשיש ירח. כשאין ירח, הוא אומר, זה בכלל, כל התפקוד של העולם לא מתפקד. הוא אומר למשל, הוא כותב שם, שהמון העם יודעים, נערים גם זקנים, כי כוח הלבנה ניכר בכל אשר נעשה בארץ, כידוע לקורתי אילנות, כי לא יכרתו בזמן שהלבנה בחידושה. הם לא יורידו עצים כשהלבנה בחידושה, עד יעבור 5 ימים או יותר. ויורדי הים גם כן אין מפליגים עד אחר 5 ימים של חידוש הלבנה. לא יוצאים להפליג בים. וכן נזרים מלהקיז דם סמוך לחידושה. וכמה מלאכות אחרות, קטנות וגדולות, צריכים שמירה שלא לעשותם, בעוד שהלבנה מתחדשת. עד שאמרו שהפשטן, שימצא במשרה או בתוך היורה לבשל בחידוש הלבנה, שהוא לוקה ולא יצליח אחר כך לשום דבר. מדבר רבינו בחיי, זה דברים, זה חינוך, במצוות תו ג' איזה תמורות יש לעולם כתוצאה מהשמש והירח. וכל עניינים אלו גלויים וידועים לכל, והריחות בהם ילדות. הוא אומר, מה אני אספר לכם, אתם ילדים, אני אספר לכם מה, אתם יודעים מה נעשה בעולמות. כך כותב הספר החינוך מצוות תו ג'. בא רבינו בחיי ושואל שאלה, למה הקדוש ברוך הוא לא ברא את האורות ביום שלישי, ואת המאורות ביום שלישי, ואת הצמחים ביום הרביעי? אומר רבינו בחיי תשובה אחת, הוא אומר שיום רביעי הוא אמצע השבוע, כך אומר רבינו בחיי, יש לך 3 ימים לפניו ושלושה ימים אחריו, אומר והשמש והירח, הוא אומר זה אמצע. זה אמצע הבריאה, כך הוא כותב, אמצע הגלגלים, כי יש לך 7 גלגלים, נקראים בשם שצם חנקל, זה השמות של הגלגלים שנמצאים למעלה, זה שבתאי, צדק, מאדים, חמה, נוגה, כוכב לבנה. ואיפה נמצאת החמה? החמה נמצאת באמצע, כי לפני זה יש שנצם, יש שבתאי, צדק, מאדים, והחמה היא נמצאת במספר 4, זה נמצא באמצע. באמצע הוא אומר זה בין שניהם, לכן הוא ברא אותו ביום רביעי, כי בהחמה נמצאת בדיוק באמצע של מערכת הכוכבים והמזלות. בהמשך שלו הוא כותב רעיון מאוד יפה. אומר רבנו בחיי, אם הקדוש ברוך הוא היה בורא את המאורות ביום שלישי ואת הצמחים ביום רביעי, היו אומרים אנשים שהצמחים לא צמחו כתוצאה ממאמר הקדוש ברוך הוא, שאמר לעצים לצאת החוצה. היו חושבים שמה שהצמיח את האילנות, ממה הם צמחו? מהמאורות שהקדוש ברוך הוא קבע ברקיע. כדי שלא יהיה לך מין מחשבה כזאת שהמאורות שנמצאים ברקיע הצמיחו אותם, אמר הקדוש ברוך הוא, קודם כל אני אברא את הצמחים ביום שלישי, ואחרי זה ביום רביעי, אז תדע שמה שצמחו הצמחים, זה רק בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר תדשי הארץ, ולכן על ידי זה צמחו כל הצמחים. עד כאן דברים של רבינו בחיי. אנחנו רוצים קצת לדבר על המאורות, וקצת להרחיב בהם, בעיקר לעמוד על דברי גמרא. הגמרא נמצאת במסכת חולין, בדף סמך עמוד ב', בו בעזרת השם נתחיל בדברי רש"י הקדוש, ומשם ואילך נעבור להסביר את הדברים. נראה כמה נספיק, כי הדברים הם מאוד מאוד רחבים ומאוד עמוקים. ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטון לממשלת הלילה ואת הכוכבים. אומר רש"י, המאורות הגדולים שווים נבראו, ונתמעתה הלבנה על שכתרגה ואמרה אי אפשר לשני מלאכים שישתמשו בכתר אחד. אלה הדברים של רש"י הקדוש, תכף נראה שמקורם בגמרא במסכת חולין בדף סמך עמוד ב'. השאלה הראשונה ששואל השפתי חכמים, מאיפה רש"י לקח שהם היו שני מאורות שווים? מאיפה לקחת את זה שהם היו שווים? כתוב את שני המאורות הגדולים, מה? הדבר ראשון אומר, זה שכתוב שני המאורות הגדולים. המאורות הגדולים, משמע שניהם היו גדולים. זה לא ראיה. למה זה לא ראיה? אומר לנו האבן עזרא, בפרק א' פסוק ט"ז, שמה שכתוב מאורות הגדולים זה ביחס לכוכבים.
ביחס לכוכבים שהם קטנים, המאורות האלה גדולים. אז זה לא אומר לך שהם היו שווים. מאיפה אתה יודע שהיו שווים? אתה אומר גדולים, זה שאתה אומר גדולים זה לא ראיה. אומר הגאון מווילנה, ומופיע בפירוש יונתן, הרבי יונתן בן עוזיאל, שהמילה שני, מכאן אתה לומד שהם שווים. למה? כי חז"ל אומרים שאם אתה כותב ספרה ואתה לא צריך את הספרה, זה סימן שהתורה דורשת שוויון. והיות והתורה דורשת שוויון, היא כותבת לך שני. איפה מצאת את זה? אנחנו ברוך השם עברנו יום כיפר רק לפני כמה ימים. שני הסעירים, נכון? שני הסעירים, כתוב שלוש פעמים את הספרה שניים, ולקח את שני הסעירים, והעמיד את שני הסעירים, ונתן לשני הסעירים. שואלת הגמרא במסכת יומא, למה התורה צריכה לחזור כל כך הרבה פעמים על המילה שני? אם היה כתוב ולקח את הסעירים ונתן על הסעירים, אותו דבר. למה צריכים לחזור על הספרה הזאת שניים? מה התשובה שאומרת הגמרא? שאם כתוב שני ואתה לא צריך אותם, סימן שהתורה דורשת שוויון. אם התורה דורשת שוויון, במה היא דורשת שוויון? התורה כותבת לך שלוש פעמים, סימן שמה? שהיא רוצה שוויון בשלושה דברים. במה? שווים במראה, שווים בקומה, ושווים בדמים. אז התורה רוצה ששניהם יהיו או שחורים או לבנים, שניהם יהיו אותו גובה, שלא תביא לי איזה אחד מטר, השנייה 70 סנטימטר, ותקנה אותם אותו מחיר. זה 400 שקל, זה 400 שקל. או אתה יכול לקנות 400 מבצע 1 פלוס 1, אבל באופן עקרוני, שלא תקנה איזה אחד ב-200, והשנייה ב-150. תקנה אותו במבצע, אלא שניהם צריכים להיות אותו מחיר. למדנו שאיפה יש שניים, התורה דורשת שוויון. איפה מצאנו את זה עוד? אומר הקדוש ברוך הוא למשה, עשה לך שתי חצוצרות כסף. למה צריך לכתוב שתי חצוצרות? אם כתוב חצוצרות, אתה יודע שכמה זה? שתיים. אז למה כתוב שתי חצוצרות כסף? לומר לך שהחצוצרות תהיינה שוות. יש את זה בעוד מקום, כתוב, את חמשת מלכי מדיין הרגו בחרב, את אבי ואת רקם ואת צור ואת חור ואת רבע, חמשת מלכי מדיין. למה צריך לכתוב חמשת מלכי מדיין? אין לך חמש אצבעות, תספור. את חור ותספור אותם, יש חמש. אומר רש"י, התורה כותבת חמש, למה? ללמד אותך שכולם שווים ברשע, כולם אותו רשע, שלא תגיד זה שכתוב ראשון, רשע יותר, זה שכתוב אחרון, רשע פחות. לא, חמשת מלכי מדיין, כולם שווים ברשע אותו דבר. אומר הספר פירוש יונתן, הרבי יונתן בן עוזיאל, ואותו דבר מופיע בגרו, מאיפה יודעים ששני המאורות היו שווים? כי כתוב שהקדוש ברוך הוא עשה את שני המאורות הגדולים. למה צריך לכתוב את שני המאורות? מספיק כמה כתוב, ויעש אלוקים את המאורות הגדולים. אם כתוב את שני המאורות הגדולים, מה זה בא לומר? שהם שווים. אלה הדברים שכותב הגאון מווילנה, פירוש נפלא. הדברים שכותב לנו רש"י, שבהתחלה הקדוש ברוך הוא ברא אותם שווים, ואחרי זה הקטין את הלבנה, מקור דברי רש"י בגמרא במסכת חולין, בדף סמך עמוד ב'. נקרא את הגמרא הזאת ברשות הקהל הקדוש, והבקשה תצטרפו אליי ותנסו להבין את הגמרא הזאת, כל שורה בגמרא יותר קשה מהשורה הקודמת. רבותיי, פלא מופלא כל הגמרא הזאת. בואו נלמד אותה ביחד. רבי שמעון בן פזי אומר, ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים, וכתיב את המאור הגדול ואת המאור הקטן. אמרה ירח לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אי אפשר לשני מלאכים שישתמשו בכתר אחד. אומרת הירח לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בלתי אפשרי שיהיה מה? ירח ושמש אותו דבר. לא יכול להיות דבר כזה, גודל אחד, ישרתו אותו דבר. מדברים כאן עדיין, לא הציבו אותם ביום ובלילה. כרגע שני המאורות הגדולים משרשנים מתי? שניהם ביום. כי אם אחד משרת ביום והשני בלילה, אז זה שתי מלכויות שונות. יש לך זה מלך של היום וזה מלך של הלילה. לא. ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים. בהתחלה שניהם ביום העירו. היה שני מאורות ביום. תשאלו אותי למה צריכים שני מאורות ביום? מה התשובה? מה התשובה? אתם לא בעניין. לא. כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא שם שניים כי כל מה שהוא אחד בבריאה, מה הוא מסמל? אלוקות. כל דבר שהוא בודד בעולם הוא אלוקות, נכון? כל דבר שהוא אחד. מה כתוב ברש"י? אמר הקדוש ברוך הוא יעשה לו עזר כנגדו. למה? כי אם האדם הזה יהיה לבד, מה הוא יגיד? כשם שאני הקדוש ברוך הוא אלוהה בעליונים, אני אלוהה בתחתונים. באותו רגע שיעשה לו עזר כנגדו, גמרנו, אז הוא שניים. מיד עשה הקדוש ברוך הוא שני מאורות. למה שני מאורות? שאנשים יראו שיש שניים, אז זה לא אלוהות. אז לא תשתחוו לזה. טוב. מה מה? אבל זה היה, רק ביום הראשון זה היה ככה, אחרי שהירח קטרגה, אז מילא העביר אותה בלילה, ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים, ואחרי שהיא קטרגה את המאור הגדול לממשלת היום, את המאור הזה ממשלת בלילה, זה הקדוש ברוך הוא עכשיו שינה דבר,
בהתחלה הוא הציב את שני המאורות ביום, אחרי זה העביר את הירח להעברה ללילה. טוב, לא רק שהעביר אותה ללילה, גם הקטין אותה. זה הדברים שכתובים כאן. בא הירח ואמרה, אין שם מלאכים משמשים בכתר אחד. לא יכול להיות שני מלאכים משמשים בכתר אחד. נו, אמר לה הקדוש ברוך הוא, לכי ומעתי את עצמך. אמרה לפניו, ריבונו של עולם, הואיל ואמרתי לפניך דבר הגון, עמית את עצמי. הואיל ואמרתי לך דבר הגון, אתה מבקש ממני להעמית את עצמי. אמר לה, לכי ומשול ביום או בלילה. אז בואו נותן לה צ'ופר. מה הצ'ופר? בעזרת השם, מתי שתבואי בבוקר והשמש כבר זורחת, עוד יראו את הירח. אז את תהיי ביחד עם השמש באותו דבר. אדם קם בבוקר עכשיו, אני כבר לא יודע, כבר אוטוטוט כבר אין שמש, זה כבר סוף החודש, אבל אם אתה יוצא בבוקר, השבוע אתה יוצא בבוקר, שגומר את התפילה, בשבע, גמרת את הנט, אתה יוצא, אתה רואה את הירח בתפארתה, אפילו עוד בתשע אפשר לראות אותה. הנה, אתה אומר, תראי, למרות שהשמש זורחת, הירח נמצאת. אמרה לו הירח, ריבונו של עולם, מה זה, גם כן צ'ופר? מה עירבו אותה? ושרגה בתי הרם, מה יעני? מה יעזור אם אתה לוקח נר כשזורח שמש? אז מה, יש שמש, אז מה זה משנה שרואים את הירח? אמר לה, זיל, לימנו בך ישראל ימים ושנים. אומר, ברוך השם, איך יקבעו את הראש חודש? על ידי הירח, אז מה את רוצה? כל הירח הוא למוידים, זה על ידי הירח. תראו מה זה. אמרה לו הירח, אז מה? יום הנמי, אי אפשר דלא מנו בתקופתה. התקופות על ידי מה נמנע? איך מונים את התקופות? על ידי השמש. נו, אז מה נתת לי צ'ופר? אז את החודשים עושים על ידי הירח, ואת השמש עושים את התקופות. איך תדע מתי לעבר את השנה? על פי השמש, במרחק של ההבדל של 11 יום בין שנת החמה לשנת הלבנה, אחרי 3 שנים אתה עושה שנה מעוברת. טוב, ענה לה הקדוש ברוך הוא, זיל, לקרו צדיקים בשמך, יקראו לצדיקים בשמך. איך יקראו להם? יעקב הקטן, שמואל הקטן, דוד הקטן, יקראו שמות, את הקטין אותך, כי את הקטנה הראשונה בבריאה, עד עכשיו זה המושג של קטן, את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטן לממשלת הלילה, יקראו לך קטן, יעקב הקטן, דוד הקטן, כך יקראו לה. נו, יפה, כאן היא כבר לא באה בטענות, ברוך השם לכאורה, תשובה יפה, זה כבר אין לשמש, לשמש לא קוראים קטן, קטן אתה רואה שזה תואר של כבוד, נו, אז היא כבר נרגעה. חזי, ראה הקדוש ברוך הוא דלא כמיטב הדעתה, הוא ראה שהדעת שלה לא מיושבת, הירח עדיין לא חיכה, לא הייתה מבסוטה. אמר לה הקדוש ברוך הוא, הביאו עליי כפרה שמעטתי את הירח. והיינו דאמר רבי שמעון בן לקיש, מה נשתנה שעיר של ראש חודש שנאמר בו לשם? בכל הקורבנות כתוב ושעיר אחד, שעיר לחטאת, חטאת אחד, כאן כתוב להשם. אמר הקדוש ברוך הוא, שעיר זה יהיה כפרה שמעטתי את הירח. כך מופיע בגמרא במסכת חולין דף סמך. כל העניין של הכוכבים שנתן הקדוש ברוך הוא לפייס את הירח לא מופיע בגמרא, רש"י מביא את זה מקורו בדברי המדרש. עד כאן הדברים. טוב רבותיי, אני רוצה ברשותכם ללמוד את הגמרא הזאת, אולי תעזרו לי, בוא נלמד את הגמרא הזאת מתחילתה ועד סופה, ונראה אם אתם יכולים להסביר לי את הגמרא הזאת. מגיע השמש, הירח, ואומר ריבונו של עולם, אין שני מלאכים משמשים בכתר אחד. מי אמר לך? מי אמר לך? מי אמר לך? מי אמר לך? מאיפה אתה יודע? כבודו, מאיפה ידע? ידע אישי או... מאיפה אתה יודע? מה זה מלך? מה זה מלך? מי אמר לך? הירח. לא הירח. מי אמר לך לפני זה? מה ההיגיון? למה ההיגיון? הוא אחד, לא יכול להיות מלך אנגליה ומלך ירדן ומלך פרנסוזה ומלך ספרד ומלך... מה זה באותו גלובוס? זה אותו גלובוס, לא? מי אמר לך? אין שתי מלכים משמשים בכתר אחד? סליחה כבודו, מהכן לך המידע החיוני הזה, ידע אישי, או קראת את זה בספרות ההלכתית? מאיפה את יודעת? טוב, היא יודעת, יש לה ידע אישי. סליחה מכבוד הירח. מי אמר לך שאת מלך בכלל? החלטתי שאני מלך, החלטתי שאני מלך, אני עומד עם שם מלכים משמשים בכתר אחד, מי אמר שאת מלך? אולי את עבד? מישהו אמר לך שאת מלך? החלטת שאת מלך, ואת אומרת, קבעת נתון, אני מלך, ואני אומר, ריבונו של עולם, לא יכול להיות שאני והוא יהיה אותו דבר. אני מקריא לך רשב"א. אז מה? אז מה? לא יכול להיות עבדים כולם מטר שמונים?
לא אמרתי, מה הבעיה? גודל 2.80 מטר, משקל 70 קילו, מה הבעיה? אני מכיר לך רשב"א. ממה שהתרעמה הלבנה וחילו ימסו שני מלכים או שני שרים גדולתם שווה בחצר המלך הגדול. הוא אומר, לא הבנתי, מה, יש דבר כזה? וחילו ימסו שני מלכים או שני שרים גדולתם שווה בחצר המלך הגדול? מה היא מתלוננת? שואל הרשב"א, לא הבנתי. מה, אין לך שני שרים, שר החקלאות ושר הביטחון? שני שרים משרתים אצל ראש הממשלה? את בכלל לא שום דבר, מי את עבד? מה את מעד ממי? מי שם אותך בכלל? אני מלך ויש שם משושים. מי אמר לך שאת מלך בכלל? מאיפה לקחת את זה שאת מלך בכלל? החליטה שהיא מלך והיא אומרת, הנתון שלי, אני ראש הממשלה ואני מבקש לפטר את שר הביטחון. סליחה, מי כבודך, מי, איפה נבחרת שאותו ראש ממשלה שאת מפטר את שר הביטחון? נכון מאוד, מאירים את העולם שניהם אותו דבר, ולכן מה? שני מלכים. מי אמר שאתה מלך? שני עבדים. יש לך שני כבאים שמחזיקים אבוקות. אומר, לא יכול להיות ששנינו נעשה את אותו עבודה. אומר, למה לא? ראש התחנה של הכבאים. אומר, שניכם תעשו ככה. למה לא? תסביר לי למה לא. אם המלך החליט ככה, אז עושה ככה, מה שהוא החליט. מה? אין צורך, אבל אם המלך החליט שיש צורך, היא לא שאלה למה צריכים שניים. אתה מסביר את השאלה. היא שלא שאלה. היא אחרי שורי בונו שם, תסביר לי למה צריך שניים. יופי, אתה מבין, אתה יכול לשאול שאלה. חוץ מזה שהם לא שניים שמאירים, זה רק אחד מאיר. אחד מאיר. שני מאורות, אבל רק אחד מאיר. כי כתוב יהי מאורות. מאורות חסר, אומרים חזל. לא כתוב יהיו, אומר רבנו בא, אומר רבנו אור החיים. כתוב יהי. מה כתוב יהי? זה אחד. מאורות חסר אחד. והוא נותן מהאור שלו לירח. למעשה אתה מקבל החזר אור מהשמש של הירח, בסדר גמור. שניהם מאירים, הכל בסדר גמור. מה? הוא אמר לה להמית אותה. לפני שהוא אמר להמית אותה, היא גם אז קיבלה את האור שלה מהשמש. היא גם אז היא לא הייתה אור עצמאי. היא קיבלה את האור של השמש מההתחלה, רק הייתה גודל, אותו גודל. אותו אור, אחרי זה אמר לה להקטין את עצמה. תקטין את עצמך, תמית את עצמך בגודל. זה מה שאמר לה. רבותיי, החליטה שהיא ירח, היא מלך, ויש לה בעיות עם זה שהיא מלך. היא מבקשת להמית את עצמה. הסכימי, אמר לך שהוא הסכים איתה? אז זה סימן שהוא הסכים איתה? מה הוא צריך להגיד לה? את צודקת. אם היה אומר לה את צודקת, אתה יודע מה צריך להגיד לה? אני מגדיל אותך. כל הכבוד, הערה נכונה, מצאת דפקט, אני מרים אותך. לא ככה? אם היא צודקת, אז מה צריך לעשות לה? יש! תקבלי פרס נובל. מה הוא אומר לה? גברת, תתכווצי. ככה אומרים למישהו שהוא צודק? מה אמרה לו הירח, ריבונו של עולם? אם אני צודקת, למה אתה אומר לי אמיתי את עצמך? אם אני צודקת, למה אתה אומר? זה שאלת הירח, ריבונו של עולם. אני צודקת או לא? מה השאלה? אם אני לא צודקת, תגידי תשתקי. אם אני כן צודקת, אז למה אתה מעניש אותי? אומר הקדוש ברוך הוא, אני אפצה אותך. מה הוא יפצה אותך? מה הוא יעשה? אומר, אל תדאגי, את תזרחי גם ביחד עם השמש. פיצוי, משהו. מה היא אומרת לו? מה נתת לי בך? שרגע ביתי הרמייני, מה? השמש כבר זורחת, מה הירח, מה הפיצוי? לא, לא, הפיצוי לא מקובל על העורך דין, הוא לא מוכן לקבל את הפיצוי. מה הפיצוי? בבקשה להגדיל את הפיצויים. אומר הקדוש ברוך הוא, בבקשה, אני מרים את הסף. תדעי לך שבר יעשו את החודשים, החגים יקבעו על ידי הירח. אז מה? אבל השמש יקבעו את השנים. לא הבנתי, שוב פעם שני מלאכים משמשים בקטר אחד. מפצים אותך, תשמע, חודשים, ימנו על ידי כך חודשים. לא, לא רלוונטי, השמש מקבלת את השנים. לא מתאים לי הפיצויים האלה. טוב, ברוך השם, מצאו דבר חדש, יקראו לך קטן. נו, קטן, לירח לא קורא, לשמש לא קוראים קטן. לירח קוראים גדול. הקדוש ברוך הוא רוצה לכבד מישהו, אומר קטן, קטן זה כבוד שהקדוש ברוך הוא נותן למישהו, בראבו, אם קוראים לו קטן, זה כבוד לירח, הנה צדיקים קוראים להם קטן, נו יופי, אבל גם מהפיצוי הזה היא לא הייתה כל כך מרוצה, ככה כתוב, לא הייתה מרוצה, אומר הקדוש ברוך הוא, שמע, ועזרת השם ראש חודש יביאו עליי כפרה, צריך להביא לקדוש ברוך הוא כפרה, הקדוש ברוך הוא עשה איזה עבירה? הוא עשה עבירה שהוא צריך כפרה? יש איזה העדר אצל הקדוש ברוך הוא? יש חיסרון אצל הקדוש ברוך הוא? מה אתה מביא כפרה? הקדוש ברוך הוא להביא כפרה? מה הוא עשה? הוא צריך להביא כפרה? הירח בא בתלונות ויש כפרה. רבותיי, אני רוצה לשאול עוד שאלות. אני פשוט מתנצל, אבל אולי תעזרו לי להבין את הכל.
רבותיי, הקדוש ברוך הוא נותן למישהו להעניש את עצמו? אם הקדוש ברוך הוא חושב שמישהו לא בסדר, אז העונש, הוא קובע את העונשים? הקדוש ברוך הוא מעניש מישהו, כשהוא מעניש מישהו, הוא אומר, אתה לא בסדר, ותבחר לעצמך איזה עונש אתה רוצה. יש דבר כזה בבית ספר? יש לך ניסיון בזה, נכון? אני יכול להביא לך מעצמי ניסיון. אם הבית ספר, המורים היו נותנים לי לבחור את העונשים, אף מורה לא היה עובד שם. אני אומר לך מניסיון. אם אני הייתי בוחר את העונשים שלי, מישהו היה נשאר לעבוד בבית ספר? הוא אומר, תכתוב, כמה? 1,200 פעם תכתוב במפורט יוסף. אם אני הייתי מעניש את עצמי, פעם אחת הייתי כותב במורה דפוק, וזהו. מה? הייתי כותב 1,200 פעם? על מה אתה מדבר בכלל? אומר הכל בכל הירח, תמיתי את עצמך. את לא בסדר, תמיתי את עצמך. אתה חושב שהיא לא בסדר? תגיד לגברת, החל מהרגע התכווצות. יופ, יופ. אתה אומר לה להמית את עצמה? מאיזה מין עונש זה? הקדוש ברוך הוא אומר לירח, תמיתי את עצמך. איפה מצאת מההיסטוריה דבר כזה? שיצור מסוים מעניש את עצמו. אין דבר כזה בהיסטוריה. הירח קיבלה עונש להמית את עצמה. טוב, היא באה אומרת, הקדוש ברוך הוא, רגע, לא הבנתי. העונש הוא אתה נותן או אני נותנת לעצמי? תסביר, לא הבנתי, מה הולך פה? עשיתי משהו בסדר או משהו לא בסדר? אם עשיתי משהו לא בסדר, תעניש אותי אתה. אם עשיתי בסדר, למה מגיע לעונש? למה אתה מעניש אותי? טוב, אין תשובות. ככה זה משהו מלמעלה. מה האישה? היא בוחרת עונש? איפה בוחרת עונש? מה? מה זאת אומרת היא בוחרת? היא יכולה לא ללדת, אבל היא לא בוחרת לעצמה עונש. אדם יכול לבחור לעצמו לא לעבוד, הוא בוחר לעצמו את העונש. מה זאת אומרת אין לה עונש? כן, גם פרנסה. אם אתה יכול, החלטת לא לעבוד ולשים רגל על רגל, אתה גם אין לך עונש. כתוב, בזעת הפך תאכל לחם. החלטת ריבונו של עולם, אתה לא תגיד לי זעת הפך. אני הולך לחוף שרתון, אין זעת הפך. אני מציל יזיע, אני לא מזיע. אני נח עכשיו. זה בחירה לאדם בהחלט, אבל כאן הקדוש ברוך הוא אומר לירח, תמיתי את עצמך. הוא אומר לה, והיא מבצעת את זה. מה? שהכל, מצווה לשמוע בכל חכמים, ברוך אתה אדינו הוי, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. טוב רבותיי, נלך לסעיף הבא. הקדוש ברוך הוא אומר לה, תשמעי, תאירי גם ביום, לא שווה. את תמנו בך את החודשים, לא שווה, גם לשמש יש, לא שווה. טוב, שמואל הקטן, דוד הקטן, יעקב הקטן, בסדר גמור. מה מביאים? פיוט. רבותיי, למה צריך לפייס אותה כל כך הרבה? גברת, תתמיתי את עצמך, נתתי לך פיוס, אז זורחת גם ביום, לא טוב לך, את יכולה להפגין. זה מה שנתתי, תודה רבה, לא, עוד פיוס, ועוד פיוס. בינו לך קטן, וגם זה לא מרוצה, וקטן וקטן וקטן, היא כבר לא אומרת שום דבר. נו, אז כמה אמרתי, בואו, אני רואה לא מרוצה, אני אביא כפרה. קודם כל רוצה להביא כפרה, למה הוא עבר עבירה? היא דיברה והוא עבר עבירה? מי דיבר? היא דיברה, למה הוא צריך להביא כפרה על עצמו? מה מונח כאן? קפידה, מי עם הקפידה? יש לקדוש ברוך הוא, יש על מישהו קפידה על הקדוש ברוך הוא? מה? קפידה של מי? היא חוצפנית והקדוש ברוך הוא רוצה להסיר את הקפידה? לא שמעתי דבר כזה. אה, אני שמעתי דבר כזה, למה שצדק, גם שליח בדין, בדין אומר למישהו להלקוט אותו 40 מלקות. אחרי זה שמה חטפת, בוא נפצה אותך. מה אתה רוצה, גלידה? מה אתה רוצה, פיצה? חטפת, מגיע לך לחטוף. מה זה מעניין אותי מה, נקפת, נפגעת, לא נפגעת. עברת עבירה, לא? אתה חצוף. עברת עבירה, למה אני צריך לפייס אותך עוד אחרי זה? אני צריך לפייס מישהו על מה? עבר עבירה. תשאלתי איזה עבירה? חוצפה. מאיפה אני יודע שזה חוצפה? אני אגיד לך מאיפה אני יודע שזה חוצפה. כתוב במדרש בקהלת בפרק ב', אומר לנו קהלת, פרק ב' פסוק י' ב', כי מה האדם שיבוא אחר המלך את אשר כבר עשה הוא? הוא אומר לנו שלמה המלך, תגיד, מה בן אדם יכול לתת חוות דעת לקדוש ברוך הוא? מה האדם שיבוא אחר המלך שעמד כבר עשה הוא? אומר רבונו של עולם, מה עשית פה? אתה יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, מה עשית פה? מי אתה בכלל? אומר המדרש, משל למה? משל למלך שבנה ארמון, מלך בנה ארמון גדול, ביום לפני שבוע, לפני שהוא נכנס, אמר לכל תושבי המדינה, אומר, רבותיי, כולכם מוזמנים לבקר בארמון שלי. כולם מוזמנים. יופי, בראבו. עוברים כל האנשים, אתם יודעים, אנשים מבירים אותם ביקורת. המלך שלהם הולך לגור, מאיפה הכסף של הארמון?
מהכסף של התושבים. יופי. עוברים התושבים, שם עוברים אחד אחד, נכנסים, כל אחד אומר, כל הארמון הזה, 3 מטר גובה. זה אומר, 7 מטר, הבנתי, מה? 3 מטר גובה, איזה דפוק זה, מה? 3 מטר? מה קרה לך? איפה הוא ישים את הויטרינה? יביאו לו תמונות? לעשות, 10 מטר. אחד אומר, מה זה? בכלל, הקירות, בכלל, קירות כאלה, למה הוא עשה שלייפלק? איזה מה? הוא עשה שם שליחתה? מי עושה שליחתה? שלייפלק! אחד אומר, מה זה? כל העמודים עגול. מה זה עגול? תעשה כמו מגדלי עזריאלי. אחד עגול, אחד משושה, אחד משחומש. תעשה בכך שעיצוב מודרני. מה עשה לך כמו מלכה לפני 2000 שנה ברומא? מה ככה? תעשה משהו יותר חגיגי. גילו מיושן מעתיקות מגידו. מה? תתענן קצת. מה זה הדבר הזה? אומר המדרש, תגיד, זה נראה לך נורמלי שהמלך בונה ואנשים מאירים מערות? זה ככה, גבוה, נמוך. המלך אמר, בניתי את זה מהכסף שלך. אני רוצה להראות לך מה בניתי. אתה תיתן חוות דעת? ממשיך המדרש. שמה יבוא איש ויאמר, אילו היה לי ג' ידיים, או ג' עיניים, או ג' אוזניים, או ג' רגליים, הייתי נאה יותר. ואני אדם, תגיד, רבו שאלה, מה עשית? אתה יכול להסביר לי? 2 עיניים במרכז, למה לא 1 בריברס? תעשה 3 עיניים, 1 ברווח, ככה צריך לראות כל הזמן מה כתוב פה בעשרת הדיברות. ככה היה פה, הייתי סוגר אחד, מדליק את האחורי, וראה אונליין מה נעשה מאחורה, רבו של עולם. 2 אוזניים פה בשני צדדים, למה 2 צדדים? אתה 1 מקדימה, 1 מאחורה. זה השמיעה מהשיעור מאחורה, זה תשמע מה מדברים עליך מאחורה. למה בשני צדדים? לא ככה, איזה עיצוב עשית? יש לבן אדם מערות, רבו של עולם. אם היה לי 3 אוזניים, אז היה יותר טוב. 3 רגליים, היית עולה בקסטל, 1 תומך בך מאחורה, כל הזמן. וזהו, ברוך השם, אתה נוסע עם האיברבוטל הזה, אתה נוסע עליו, יש לך תמיכה גם מאחורה, בעזרת השם, זה ברוך השם, 3 ידיים, היה לך 1 בגב מאחורה, עוד איזה יד, אתה רוצה לגרד פה, אתה לא מגיע, אם היה 1 במקור מאחורה, אתה מגיע עד לשם, רבו שם, איך, מה עשית פה, זה עבודה מה שעשית פה, אומר שלמה המלך, חתיכת חוצפן, אתה תגיד לקדוש ברוך הוא איך לברוא אותך, מי אתה בכלל? מי האדם שיבוא אחרי המלך, אשר כבר עשה הוא? אחרי שהוא עשה אותך, עוד יש לך הערות על מה שהוא עשה? חצוף שכמותך. רבותיי, הירח הזאת, יש לה הערות? אין 2 מלכים משמשים בכתר אחד. סליחה גברת, מי את בכלל שתגידי? אם היצרן עשה ככה, זה מה שהוא עשה, זה מה שטוב. לא טוב לך, את יכולה להתפטר. לא טוב לך, את יכולה להתפטר. את תחווי דעות מה טוב, מה לא טוב. מי את בכלל שתני חוות דעת? טוב, רבותיי, היא נותנת הערות. היא לא רק מדברת מול הקדוש ברוך הוא, אומרת גם לשון הרע על השמש. הראשונה שדיברה לשון הרע בבריאה, מי הייתה? הירח. למה היא דיברה לשון הרע? היא אמרה, אין 2 מלכים משמשים בכתר אחד. אני ביחד עם השמש לא מסתדרים. שאלת את הגברת שמש אם הוא לא מסתדרת איתך? אתה בא בדין להתגרש, שואלים אותך, תגיד, אתה מסתדרת עם בעליך? היא אומרת לא. תגיד, אתה מסתדר עם אשתך? אומר כן. לא הבנתי, מה את אומרת? אנחנו לא מסתדרים. תגיד, אני לא מסתדרת איתו. אל תגיד, אנחנו לא מסתדרים. תגיד, אני איתו לא מסתדרת. בסדר גמור, הוא כן מסתדר איתך. תשאלי את השמש, שמש, את מסתדרת איתך? אומר, בטח. אבל 2 מלכים, אומר, מה אכפת לי? 2 מלכים, 8 מלכים, 19 מלכים, מה אכפת לי כמה היו? מעניין אותי? קדוש ברוך אומר, תזרח במזרח, תשקע במערב, מה אכפת לי כמה היו? 15 ילכו איתי ביחד, מה אכפת לי? מה? אז יהיה גדוד של מאורות, מה אכפת לי כמה יש? אני מלך, אני עבד של הקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה? אני עושה, מה אכפת לי מה הוא עושה? עוד אחד, עוד 8, מה זה עסק שלי? מה אכפת לך מה יש? רבותיי. דל רבה, מכל דבר יש 2. למה 1? כמה אילנות הוא ברא? הוא ברא אילנות וברא תשעים וברא בעלי חיים 2-2. בכל דבר זכר ונקבה. גם אדם הראשון נברא 2. 1 מקדימה, 1 מאחורה. כולם נבראו 2. אין שום דבר נברא 1. רק הקדוש ברוך הוא 1 יחיד ומיוחד. הוא יחיד. חוץ מזה הכל בזוגות. הכל זוגות. אין דבר יחיד. הכל בזוג. רבותיי. מה כבודו? הכוכבים בא לפיצוי לירח. זה היה כבר הסכם הפיצויים הסופי. בסוף אומר רש"י, פיצה אותם גם בכוכבים. ספר לך סיפור יפה. לפני 20 שנה באתי לעירייה. נו, נכנסתי לעירייה, חיכיתי בתור להיכנס לראש העיר, זיכרונו לברכה. אני נכנס, עומד שם, יוצא אבא עם ילד החוצה מראש העיר.
והילד, ילד קטן, אולי בן 10, אומר, אבא, תה, וואו, כמה מזכירות יש לו, וואו, סוהרה ודבורה וקלרה וציונה, וזה מצמצם לזה, והוא מזמזם לזה, אז אתה נכנס, הוא אומר, וואו, כמה מזכירות. הנה עשתי מה אבא יענה לו. מה, תמה, אבא, מה עונה לילד? אומר הילד, אבא לילד, מותק, ככל שיש לו יותר מזכירות, סימן שהוא יותר קטן. לשמש אין כוכבים, למה? היא לבד, אף אחד לא יכול להסתכל בפרצוף שלה. הירח, קטנה קטנה, שמו לה מלא עוזרים. הבנת מותק, הכל בסדר גמור. אני רווח לו, שלא יקטין את אבא שלו, אבא שלו קטן, אין לו מזכירות. הוא אומר, הכל בסדר גמור, אתה לא צריך מזכירה, הכל בסדר. אחד וגדול. רבו, טוב. רבותיי, כדי להתחיל להבין את הדברים, בואו ננסה בסייעתא דשמיא להתחיל ללמוד גמרא אחת, ומהגמרא הזאת ניכנס לעוד גמרא ונתחיל לסגור קצוות. ישנה גמרא, מסכת בבא בתרא, דף עין ד', מספרת הגמרא שרב בר בר חנה הלך עם הישמעאלי אחד במדבר, במדבר סיני. אמר לו הישמעאלי הזה, כבוד הרב רוצה לראות אתרים חרדיים, משהו אטרקציות של היהודים מפעם? אמר לו, כן, למה לא? מה הוא הראה לו דבר ראשון? הראה לו מה? תא ואח ולחמתי מדבר, הראה לו את מתי המדבר. אמר, אתה רוצה לראות עוד משהו? אמר לו, כן, אני יכול להראות לך את המקום שבו קורח נכנס לאדמה. באמת? הוא אומר, כן, יופי, תראה לי איפה זה. הגיע למקום במדבר, ישנם שני חורים, ויש עשן שם. עשן, יוצא עשן, חשב על הרגעה של אינדונזיה. אולי זה אינדונזיה פה. אומר, לא, לא, זה מדבר סיני. אומר, אז מה זה העשן הזה? הוא אומר, פה זה הגיהנום. אומר, מאיפה אתה יודע? אומר, בוא תראה. לקח גיזה של צמר, טבל אותה בתוך מים, שם אותה על החרב שלו, והכניס את החרב בתוך הבור, הכניס אותה בפנים, הוציא אותה החוצה אחרי דקה, היה שרוף, שרוף היה. צמר, רטוב, נכנס לתוך הבור, יוצא שרוף. אמר, אתה רואה? זה חי, זה נושם, זה שורף. הוא אמר לו, בסדר גמור, שורף. מי אמר לך שפה זה בלוי קורח? אמר, כבוד הרב, ירד ברצפה, ישים האוזן ליד החור. נו, זה פחד, לשים ליד החור, אולי ישרף האוזן. הוא אמר לו, לא קרוב, תשים, תשמע. שם קרוב, אמר, שומע, משה אמת ותורתו אמת והם בדיים. מה? הנה קורח פה למטה, קורח נמצא. יופי. אומר לו הישמעאלי הזה, אומר, כבוד הרב, אתה יודע, כל תלתים יומין, כל 30 יום, מהדר להו גהנום להכה כבשר וחלחת. כל יום הגהנום מחליף להם את הצד. כמו פרגיה. ככה, 30 יום ככה, אחרי זה הופכים אותם ככה. נו, אז עוד לא היה שברמה כזה מסתובב. אז יש כזה, ככה 30 יום, אחרי 30 יום הופכים אותם. בראבו, זה מה שכתוב בגמרא. מתי הוא הופך אותם? כל 30 יום, מתי הופכים אותה? מי אמר לך, אולי בעשירי לחודש, מתי שיורד הוויזה? מאיפה לקחת ראש חודש? נו, אתה שואל מתי, ראש חודש? נו, בראבו, מאיפה יודעים? רשבם! אומר הרשב"ם, בכל 30 יום בראש חודש. בראבו, תגידו, למה בראש חודש הופכים אותה? מה קרה? ומה אתה עושה? יש יומיים, מתי הופכים אותה? אה? פעמיים לא, למה להפוך אותם פעמיים? אה? כן, אני שואל, מתי הופכים אותה? באלף דה ראש חודש או בדה ראש חודש? אה? סופי. טוב, הנה הצדיק אומר פה, ידע אישי? היום העיקרי, נכון, אז הוא אומר היום השני הוא היום העיקרי, הופכים אותם מסתום בהם אנשי, הוא ראש חודש, זה שייך עוד החודש הקודם, בסדר גמור, בראבו. אתם יכולים להסביר לי למה את קורח הופכים כל ראש חודש? מה קורח כל ראש חודש הופכים אותו? למה לא יהפכו אותו באמצע החודש קצת פעם אחת ואיזשהו כיוון? כל ראש חודש בדיוק הופכים אותו, וראש חודש למה? למה לא? חיפשו תאריך, זה תאריך סודר, ראש חודש. רעיון יפה, למה לא? אמצע החודש ככה? לא, ראש חודש. מה, מה? קורח דיבר לשון הרע, איפה אתה רוצה דיבר לשון הרע? המרגלים כתוב שדיברו לשון הרע, לא כתוב שקורח דיבר לשון הרע, הוא עשה מחלוקת. מה? הוא אמר שמשה רבינו ממציא דברים מליבו. לא ראיתי שמאשימים את קורח בלשון הרע. מה, מה? הוא הכתיר אותו? לא, הוא בא למרוד עליו, הוא אמר שמשה רבינו עושה מינויים מעצמו. כן, יכול להיות, אבל לא ראיתי מישהו יכול להיות, אני לא חולק עליך, אבל לא ראיתי מישהו שאומר את זה. יכול להיות. שמה?
לא, לא שמעתי. כן. יכול להיות, גם זה יכול להיות. אנחנו רוצים ללכת לגמרא נוספת בעזרת השם, שתיתן לנו את המענה על זה. אומרת הגמרא נדרים למתת סנהדרין ק"י, פסוק בספר חבקוק. שמש ירח חמת זבולה לאור חיציך יהלכו, אומר הנביא חבקוק בפרק ג'. שואלת הגמרא, שמש וירח בזבול מה הבעיה? מה מחפשים שמש וירח בזבול? כמה רקיעים יש? שבעה. איך השמות שלהם? וילון, רקיע, שחקים, זבול, מעון, מכון, ערבות. אלה שבע הרקיעים שישנם. איפה נמצאים השמש והירח? איפה מוצבים? באיזה רקיע? באיזה רקיע? שני. גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. הקדוש ברוך הוא מזיז את הוילון ואז מגיע הרקיע. הם נמצאים, יציב הקדוש ברוך הוא ברקיע כרצונו, בורא יום ולילה, גולר מפני חושך, הוא מציב אותם ברקיע. שואלת הגמרא, רקיע זה קומה מספר 2, איך הם הגיעו קומה 4? אומרים חז"ל, שמש וירח חמת זבולה, שמש וירח עלה לזבול קומה 4. מה הם מחפשים קומה 4? מה השם מחפש שמה? אומרת הגמרא, מלמד שעלו השמש והירח מרקיע לזבול ואמרו לפניו, הם אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אתה עושה דין לבן אמרם, אנחנו מאירים, ואם לאו, אין אנו מאירים. ריבונו של עולם, אם מחר אתה סוגר את החשבון עם קורח, מחר יש שמש, מחר יש ירח, אם לא, אנחנו יוצאים בשביתה, ללא הפסקת זמן. שמש, 2448 שנים עובדת, החליטה לצאת לשביתה, ריבונו שם, הבנת? אם מחר אתה מטפל בקורח, טוב, אם לא, אני ואחותי הירח, הקטנה, מחר לא עובדים. נגמר, לא עובדים, יוצאים לשביתה מוחלטת. מה קרה? מה הסיפור? מה זאת אומרת? קורח יוצא לחלוק על משה רבנו, אנחנו משביתים את המערכת. לא הבנתי, ולמה המים לא החליטו לצאת להספה, והאילנות אמרו, מחר אין יותר פירות. ממחר גודל, במקום עגבניות, גודל רק דלעת. עד שלא תעשה דין לבן אמרם, מה השבריאה משתנה, מה כולה ממשה רבנו, נגד קורח, מה, לא הבנתי, מה אתם מתערבים בכלל במחלוקת הזאת, מה הקשר שלכם למחלוקת הזאת, טוב? מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח חיצים וירה בשמש, אמרת, מהר תחזור בחזרה, תעזור למסלול. מה אומר הקדוש ברוך הוא? מה? בכבודו של בשר ודם יצאתם למחות, בכבודי לא מחיתם? שכל בוקר משתחווים לפני השמש, מלכי מזרח ומערב, והגמרא במסכת ברכות דף זין אומרת שהקדוש ברוך הוא כועס באותו רגע, שנאמר, אומרים חז"ל, וקל זועם בכל יום, וקם זעמו רגע, מתי זה קורה? שמלכי מזרח ומערב, אומרת הגמרא, קמים מהשינה שלהם, ומניחים את כתריהם בראשיהם, ומשתחווים לחמה, מיד כועס הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, כשהאלה מלכי מזרח ומערב משתחווים לשמש, לא באת למעלה לזבול, אמר ריבונו שלם, אם אתה לא מפסיק את התופעה הזאת, שמשתחווים לי, מחר אין אור, אני מפסיקה לזרוח. את הירח גם כן, לא באת בשום הפגנה. לכבודו של מוישה רבינו אתם יוצאים, לכבודי אתם לא באים, מיד זרק עליהם חיצים, חזרו בחזרה. יופי, נפלא ביותר. אתם יכולים להגיד לי מה הם מחפשים בזבול? הקדוש ברוך הוא יושב בזבול, איפה הקדוש ברוך הוא יושב? איפה הוא יושב? בערבות הוא יושב. נו, אז מה ירדו בזבול? מה יש בזבול? מה יש בזבול? אומרת הגמרא במסכת חגיגה, אתה יודע מה יש בזבול? בזבול יש בית המקדש. בית מקדש של מעלה. כשם שיש בית מקדש של מטה, כך יש בית מקדש למעלה. איפה זה כתוב? אומרים חז"ל, מדרש רבה, במדבורה בפרשי י"ב. עומר רבי סימון, בשעה שעומר הקדוש ברוך הוא לישראל להקים את המשכן, רמז למלאכי השורת שיעשו אף הם משכן. ובעת שהוא קם למטה, הוא קם למעלה, והוא משכן הנער שנקרא ממתתת רש בבנון, שבו מקריב נפשותיהם של צדיקים לחפר על ישראל במגלותם. ולכך כתיב, היי ביום קלות משה להקים את המשכן. אז צריך לומר, היי ביום קושה משה להקים המשכן. מה זה את המשכן? אלא משכן אחר שהוא קם עמו. איזה משכן? גם למעלה הקימו משכן. כאן בגמרא, במדרש כתוב שהמשכן של מי שייך למלאך שנקרא ממתתת רש בבנון. במקום אחר בגמרא כתוב שהמלאך המשרת למעלה, איך קוראים לו? מיכאל, זה המלאך המשרת למעלה. בכל אופן, בכל מצב, מה שכתוב שיש בית מקדש של מעלה, בית מקדש של מעלה מקריבים קורבנות.
אומר הספר מהרזו, מהרזו זה אחד המבארים במדרש, ובמדבר הבא פרשה י"ח עוד חף, אומר המדרש, עלו השמש וירח לזבול להגיד למזבח שלמעלה, או למיכאל או למתת, שני המלאכים שמקריבים במרום. רבותיי, אם קורח יוצא לחלוק על משה ואהרון, אהרון לא יהיה כהן. אם אהרון לא יהיה כהן, מחר לא יהיה עבודה בבית המקדש. אם לא יהיה עבודה למטה, גם לא יהיה עבודה למעלה. אז תדעו עכשיו בזבול, מחר אם קורח מנצח והניצחון הולך, שמשה רבינו לא צודק והוא מינה את אהרון, אין מחר למעלה הקרבת קורבנות. תדעו, זה נגמר הסיפור הזה. לכן הם עלו לזבול להתריע לו, כך אומר המהרז"ו, אלה הדברים שכתוב במפרשים. בא הספר נתיבות דעת, מביא שחל התורה. השחל התורה בפרשת בעלותך, אומרת התורה, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, לך תפצה את אהרון. ומה תפצה אותו? תאמור לו, בעלותך את הנרות. מה זה בעלותך? אמר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, לך תנחם אותו. למה? לפי שחלשה דעתו של אהרון, שמה, שלא היה בתרומות המשכן, לא הוא ולא שבטו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שלך גדולה משלהם, שמה? שאתה מדליק ומיטיב את הנרות שלך גדול. מה הנחה גדול? מה נחמו דווקא במנורה? כותב השח השבטי כהן, בהעלותך, בית ה', אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תגיד לאהרון, תדע לך שאתה מדליק פה את המנורה, שבע נרות, אל מול פני המנורה העליונה יאירו שבעת הנרות. הוא מדליק פה ובאופן אוטומטי נדלקים למעלה שבע. איזה שבע נדלקים למעלה? המנורות שנקראים בשם שצם חנקל, או חנקל שצם, שבתאי צדק מאדים חמה וגומר עד לבנה. כשאתה מדליק פה את המנורה, אז מה קורה? נדלק השבע גלגלים שנמצאים ברקיע, נדלקים כתוצאה מהדלקה, תנחם אותו. תדע שאתה מדליק פה את המנורה, אתה מדליק למעלה את האורות שנמצאים למעלה, כל הגלגל של חמה, נוגה, כוכב, לבנה, שבתאי צדק מאדים. אומר אם ככה הספר נתיבות דעת, עכשיו תבין טוב מאוד למה שמש וירח עלו למעלה. הם עלו למעלה להגיד, רבותיי, אם מחר קורח מנצח, אם הוא מנצח אז מה יהיה? אז מה? אז אהרון לא מדליק נרות. אם אהרון לא מדליק נרות, אז מה? אז אין שמש וירח, כי כל הדלקת הנרות שלמטה של אהרון הכהן גורם למעלה להדלקת המאורות שלמעלה. לכן הם עלו לזבול להגיד לו, תשמע, אם אתה לא מדליק למטה, תדע לך שגם למעלה אין מאורות. לכן השמש והירח ידעו למחות בעניין הזה, שאם אהרון לא ידליק, אז לא יהיה מחר לא שמש ולא ירח, כי כל מערכת הכוכבים של שבתאי צדק, חמה, לבנה, הכל יחבא. עד כאן הדברים שאומרים רבותינו סביב העניין הזה. מה? לא יודע. אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת הלאה, וננסה בעזרת השם לבאר את הדברים. כמובן שאי אפשר להקיף את זה בשיעור אחד. חשבתי לדבר בהתחלה על יום כיפור קטן. יום כיפור קטן, אומנם החודש אין לנו יום כיפור קטן, כיוון שאנחנו עכשיו יוצאים מתשרי לחשוון, ואין יום כיפור קטן, כי בתשרי אין תחנון. סתם לדבר על יום כיפור קטן, יום כיפור קטן זה הסעיר שהקדוש ברוך הוא אמר להביא עליו, לכן קיבלנו את יום כיפור קטן. סתם כדאי לייחד על זה פעם שיעור, אבל נעזוב את זה כרגע. אנחנו רוצים בעזרת השם לעמוד על נקודה אחת שקשורה אל התשובות, מה מונח כאן בכל הוויכוח של הלבנה. כדי להסביר את הדברים, אני אקדים בדברי רבנו בחיי בפרשת פנחס. רבנו בחיי בפרשת פנחס אומר שורה אחת, והשורה הזאת באמת הופכת את הקערה על פיה ברגע אחד. אומר רבנו בחיי, יש לך טעות בבקשה של הירח. הירח ביקשה בקשה נפלאה ביותר. מה היא ביקשה? וזה לא פעם ראשונה שזה בא בבריאה. אנחנו נמצאים כבר ביום הרביעי. זה כבר קרה ביום השני. בא ירח ואמרה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בראת שתי מאורות. המאור שלי אין לו אור עצמי. כתוב, יהי מאורות, יהי אחד, מאורות חסר. אני אין לי אור עצמי. כל האור שיש לי, מאיפה הוא? מהשמש. יש לי בקשה אחת, ריבונו של עולם. מה הבקשה? תן לי שתי ות, אבל שלי פרטי. שאני לא יקבל את האור שלי מהשמש ומהשמש אליי. אתה הרי נותן אור לשמש, והשמש מעבירה עליי. ריבונו של עולם, אין לי טענות. החלטת שגודל קטן, קטן.
אבל אני רוצה את זה ממך, כי באור פניך נתת לנו. תן לי את זה מהאור שלך. לא רוצה לקבל את זה מהשמש אליי. רוצה ממך ישירות. בקשה יפה? יפה. מי כבר ביקש את הבקשה הזאת? הלו? מי ביקש את הבקשה הזאת? מה, אתם ישנים או מה? מה קרה לכם? המים התחתונים. ביום השני לבריאה, מה קרה למים? אומר הקדוש ברוך הוא להפריד את המים העליונים מהמים התחתונים, נכון? מה כתוב בחז"ל? פתחו המים התחתונים בבכי, התחילו לבכות. מה הם רוצים? רצוננו להיות לפני המלך, רוצים להיות קדם מלכה לפני הקדוש ברוך הוא. מה אמר הקדוש ברוך הוא? על המקום פיצוי, על המקום. מה הפיצוי? נתן להם למים המלוכים. מה אמר להם? כל קורבנך במלך תמלך. אמרו המים המתוקים, רגע, זה המלח. מה קורה עם הכנרת? מה קורה עם מוצא? מה קורה עם הג'ילבון? מה, לא מגיע לנו משהו? מה הקדוש ברוך הוא גם מכם? מה הייתה לכם? מה יהיה לכם? ניסוך המים, שמחת בית השואבה. השבוע היה סוכות, אתם נוכלים, לא היה לפני ארבע שנים. יום ראשון עוד ישבנו בסוכה, זה נראה שהיה לפני כבר ארבע שנים. זה היה שבוע, נכון, כבודו, שבוע זה היה. נו, אז המים, שמחת בית השואבה, מה? על ידי המים המתוקים. אתה מדבר איתי על פיצויים בעוד 2448 שנים? מתי זה יהיה? כשיהיה מזבח, הקריבו מזבחות, מתי במשכן? בשנת 2449 לבריאת העולם יהיה משכן, עד אז נחכה לפיצויים? רוצים פיצוי נאו, עכשיו רוצים פיצוי. ואנחנו ניתן לכם פיצוי עכשיו. אין מים עליונים אומרים שירה, עד שמים תחתונים לא אומרים שירה. שנאמר, מקולות מים רבים אדירים משברי ים אדיר במרום השם. עד שפה למטה לא שרים, למעלה המים לא שרים. איפה הם שרים? משברי ים. ראיתם פעם גלים? איך באים הגלים? שח, עולים למעלה. למה הם עולים למעלה? אתה בא להם? התנגשו באבנים, משהו, שח. מה, באמצע ים אתה גם רואה, פתאום הם קופצים בתוכו, מה זה? אומר הזוהר הקדוש, אתה יודע למה הם קופצים? השירה שלהם של הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו רוצים להיות לפניך. איך יהיו לפניך? הנה, אתה רואה? אנחנו לא פה רגוע. אנחנו רוצים לקפוץ למעלה. הקדוש ברוך הוא, בסוג עליו אתה תשבחם, אומר הפסוק. שהם רמים למעלה, הקדוש ברוך הוא משבח אותם. תראה מה זה, תראה כמה הם רוצים. מה הם אומרים? רצוננו להיות לפני המלך. איפה שמת אותנו פה? אצל רון חולדאי? לא רוצים. אנחנו רוצים למעלה, אצל הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, ככה? רציתם להיות לידי? על המקום. מלח על המזבח, ניסוך המים, שירה, ישירו, יוצא מן הכלל. נו רבותיי, רואים שמקבלים מתנה עם מי שאומר, אני רוצה אותך הקדוש ברוך הוא, לא? ריבונו של עולם, אנחנו אוהבים אותך. אתה אוהב אותי? פצה אותך אונליין. אתה רוצה עוד דוגמה? נביא לך עוד דוגמה. בשנת 2448 לבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא בא לתת תורה לעם ישראל. בא לתת תורה, חיפש על איזה הר לתת את התורה. נו, בא הר כרמל, אמר ריבונו של עולם, כרמל, חיפה. חיפה! איזה גובה? אמר, לא, לא, לא. אתה גבוה מדי. בא הר תבור, אמר, תבור, אומר, זה תבור. לא, לא טוב לי. איפה? החלטתי נמוך. נמוך הר קטן, סיני. היות והשמש והירח רצו שעליהם, התבור והכרמל רצו שעליהם תינתן תורה, מה שילם להם הקדוש ברוך הוא? מה שילם להם? אתם רציתם שעליכם תינתן תורה, שילם לכרמל, מה נתן לו? אליהו הכרמל. מה נתן לתבור? הלו? מה נתן לתבור? מה קרה לכם? אתם מה? אני רואה מה, הימים הנוראים? הלך הדיסק. מה נתן לתבור? מה נתן לתבור? ברק בן אבינועם, שירת דבורה, סיסרא, מה? איפה אתם? מה? אתם לא זוכרים? אוטוטוט פרשת בשלח, אתם לא זוכרים את שירת דבורה? נו, אני לא מבין. רק רצו שעליהם תינתן תורה, מה קודש ברוך אתם גבוהים מדי, עצם הרצון מקבל תגמול. בא ירח ואומרת ריבונו של עולם, אני רוצה לקבל אור ממך, אתה ישירות נותן לי אור, אתה רוצה ממך. מגיע למה? מגיע לפרס, מגיע למה שאתה רוצה, תואר ידום, מה ככה? אני אתן לך מה שאת רוצה. תראו מה קודש ברוך אומר, תמיתי את עצמך. אני לא מבין, מה היא אמרה שהיא רוצה להיות לפניך, למה להמית את עצמה? על פי דברי רבינו בחיי. אתם יודעים מה התשובה? אני אומר את התשובה מאוד מאוד בעדינות. רבותיי,
הירח היה לה דרישה יפהפייה, אבל השתמשה במילים לא נכונות. בתוך הבקשה שלה שהיא רוצה לקבל את האור מהקדוש ברוך הוא, על הדרך היא גם פגעה בשמש. על הדרך היא גם פגעה בקדוש ברוך הוא. היא דיברה בשחץ ובגאווה. בזה היא דיברה, בשחצנות. אין שני מלאכים משמשים בכתר אחד. מה היא רוצה? אני אקבל ממנו, מהכתר הזה אני אקבל אור? לא. אני רוצה ממך את האור. ממך אני רוצה, אתה מלך? ודאי. אז תן לי את האור. אתה הקדוש ברוך הוא החלטת לתת לשמש אור, והשמש תיתן לי. לא מקובל עליי. לא מקובל עליי. בסדר גמור. אל תבואי בתלונות כאלה, תגידי אין שני מלאכים משמשים בכתר אחד. מה צריך להגיד? אני רוצה שהאור יבוא ממך. אני רוצה את האור ממך. זהו. מילה מאוד פשוטה, כמו שהמים אמרו, מה אמרו המים? הם אמרו, המים העליונים, אנחנו לא מוכנים שהם למעלה, המים העליונים שיהיה להם לבריאות שיהיו למעלה. אנחנו רוצים להיות לידך, זה הרצון שלנו. איך תעשה את זה, אתה יודע. אני רוצה את האור ממך, זה בסדר גמור. אתה רוצה את האור ממני, זה בסדר. אבל למה אתה מכניס את השמש בתוך התיק הזה? מה אכפת לך שהשמש זורחת? מה זה עסק שלך? תגיד, אני רוצה את השמש, האור ממך. זה הנקודה. מה? אם היא דיברה בצורה לא יפה, למה אתה מסביר אותה שהיא אומר רבינו בכי, הבקשה שלה הייתה לגיטימית, אבל לשון שהשתמשה היא לשון לא יפה. אמר לה קדוש ברוך הוא, המילים שאת אומרת הם מילים של שחצנות. מה אומרים לשחצן? מה אומרים לו? תראה, תראה, דבלה, תוריד את האף, אוקיי? תוריד את האף, נכון? אתה אומר שחצן, אחד שעושה עליך, זהו, הלו, אבל תירגע, בסדר? תירגע. אומר הספר חיי חקרי לב, הקדוש ברוך הוא לא הניש אותה. למה? כי אם המידה שלה היא מידה של גאווה, הקדוש ברוך הוא לא אמור להוריד מידה של גאווה. מי אמור לטפל במידה של גאווה? האדם עצמו אמור לטפל במידה של גאווה. אם היה לך מידה של גאווה, מה אומר הרמב״ם? צריך לעשות מה? תיקון ההפוך, אם היית בעל גאווה צריך לקחת את עצמך לצד הקיצוני של ענווה, זה מהצד השני צריך לעשות. אמר הקדוש ברוך הוא, תמיתי את עצמך. למה תמיתי את עצמך? תנמיכי את עצמך, תהי בעלת ענווה, לא בעלת גאווה. הירח לא הבינה מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אומר, רגע, לא הבנתי, אמרתי נכון? אמרתי נכון או לא? אם אמרתי נכון, אז מה זה משנה אם דיברתי בגאווה או לא? אם היסוד הוא נכון מה שאמרתי, אז מה זה משנה אמרתי עם גאווה או לא? מה זה משנה? הקדוש ברוך הוא רצה להראות את האבסורד שבדבר. מה האבסורד שבדבר? אומרת, יודעת מה? אני אפצה אותך. בסדר, אמר דבר יפה. מגיע לך מתנה. תבור קיבל, קרמל קיבל, מים קיבלו, אתן לך מתנה. מה אתן לך מתנה? את תהיי ביחד עם השמש בבוקר. מה היא אומרת? לא שווה. לא מתאים לי. מה זה בכלל? כולו מה? מי רואה אותי בכלל? מי רואה אותה בכלל? לא הבנתי, מה? האור יבוא ממני, אני אפצה אותך, האור יבוא ממני, אבל לא, לא מוכנה, רוצה סולו, סולו. אומר, מה, יהיה לך המועדים, את המועדים יקבעו לך. לא, לא מוכנה, השמש גם, לא מוכנה. ראיתם איזה גאווה? ראיתם איזה גאווה? היא לא מוכנה, לא מוכנה. יש כזה משל שמופיע באורחות צדיקים. היה אדם אחד שהיה קילי, היה, איך אומרים, היה קנאי, קנאי. בא אליו אחד, מלך או מישהו, בא ואמר לו, שמע, אני מוכן לתת לך כל מה שתבקש, אבל החבר שלך הטוב אני נותן כפול. אתה אומר, שמע, תן לי 20 מיליון. אני אתן לך 20 מיליון, אז שיקבל 40. הוא לא מסוגל לעמוד בתזה הזאת. הוא אומר למלך, אדוני, אתה יודע מה, תעשה טובה, תוציא לי עין. מה הוא ירוויח? של השני יוציא שניים. טמבל! קח 100 מיליון, מה אכפת לך מה יש לשני? מה העסק שלך? אין? הקנאי לא מסוגל לסבול את זה, לא מסוגל. אומר, שמע, אתה תהיה להם, אתה תקבל, אתה יחד, לא רוצה עם השמש. היה לך מועדים, לא רוצה גם לירח השמש יש, לא רוצה. היה לך קטן, סולו, קטן סולו זה בסדר. והוא לבד, לבד הוא נרגע ברוך השם, יעקב הקטן, דוד הקטן, זה בסדר גמור. קדוש ברוך הוא רואה שהיא עדיין לא מרוצה, פירוש דבר שהיא עדיין לא מבינה מה הבעיה. אומר הספר חקרי לב, אמר קדוש ברוך הוא, את יודעת מה? שיביאו עליי כפרה, אני לא בסדר. את בסדר גמור. סליחה, את בסדר, אני לא בסדר. ברגע שהקדוש ברוך הוא אמר, הביאו עליי כפרה, הירח הבינה שהגזימה. הגזימה. הקדוש ברוך הוא צריך להביא כפרה על מה?
על החוצפה שלי, על החוצפה שלי כנגד הקדוש ברוך הוא, על הלשון הרע שלי, על הירח, על העזות שלי, הוא צריך להביא כפרה. מאז היא יותר לא דיברה. אומר החקרי לב, אז היא יותר לא פתחה את הפה. ועוזבה הבינה למה היא גזימה. עם אלה הדברים רבותיי, בוא נלך לקורח. קורח ועדתו באים למוישה רבינו, איך קוראים למוישה רבינו, איך השם שלו? איך השם שלו? שמש. איך השם של יהושע? ירח. פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. גמרא מסכת עבודה בבא בתרא דף עיני. יופי. באים קורח וכל עדתו ואומרים מה? כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, ובדוע תתנסו על קהל השם. כולנו שמענו מפי הגבורה אנוכי ולא יהיה לך אתה משה רבינו, מה אתה עושה עלינו רוחות, מי אתה בכלל? כולם אותו דבר, כולם, כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם. אתה חושב את עצמך שמש? ואתה השמש מאיר עלינו, אנחנו לא צריכים שתאיר עלינו. נקבל ישירות מהקדוש ברוך הוא, באור פניך נתת לנו, לא צריך אותך. באו השמש והירח ואמרו ריבונו של עולם, אם קורח צודק, הקדוש ברוך הוא קבע בבריאה, שמה? יש קדוש ברוך הוא, הוא מעביר את האור שלו לשמש והשמש מעבירה לירח. זה הסדר שהוא קבע בסדר המאורות של דבר גשמי. הקדוש ברוך הוא אמר, כמו שזה בגשם, ככה זה גם ברוח, אומר ארוך לנר. הקדוש ברוך הוא נותן תורה למשה, ומשה מעביר את זה ליהושע. מהשמש של משה עובר ליהושע שהוא נקרא ירח. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. אז ממשה זה עובר לירח. באו השמש והירח ואמרו ריבונו של עולם, אם אתה מחר הולך להסכים עם קורח, שמה? שכל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, ואז לא צריך את ההשפעה של השמש לירח, לא צריך את ההשפעה של משה רבינו לכנסת ישראל, אלא אתה מערים עלינו באופן ישיר, אז אנחנו מחר מפסיקים להעיר. למה אנחנו מפסיקים להעיר? כי אתה הרי קבעת בראשית הבריאה שאתה הקדוש ברוך הוא נותן אור לשמש, ומהשמש זה עובר לירח. אם אתה לא עושה דין מחר לבן אמרם, אם אתה לא עושה חשבון מחר עם קורח, והוא אומר כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, ומדוע תתנסו על קהל השם, הוא רוצה לבטל את המושג הזה של שמש, הכל ישירות מהקדוש ברוך הוא. אז ריבונו של עולם, אנחנו אין לנו מה להעיר מחר, אין לנו מה להעיר, כי אתה קבעת בשש ימי בראשית שזה הסדר, אתה נותן לשמש, מהשמש עובר לירח. אם זה מפסיק להיות ככה, שיש משה רבינו מקבל ממך ונותן ליהושע, אנחנו מחר משביטים את המערכת. לכן שמש וירח עלו לזבול. יוצא שמה הם חלקו? הם חלקו על המושג הזה שמשה רבינו הוא שמש והוא נותן לירח את האור. אין מושג כזה ששמש נותנת לירח את האור. אז מה הייתה המחלוקת? כולם קדושים. איפה הם נכנסו? נכנסו בתוך האדמה. אומר לנו רב בר בחנה, כל 30 יום הופכים אותם. מתי ב-30 יום? באיזה זמן? ראש חודש. למה בראש חודש? כי ראש חודש זה הזמן שאתה רואה שהירח מקבלת את האור שלה מהשמש. אחרי שהיא נסתרה בסוף החודש, הייתה רחוקה מהשמש, לא רואים אותה. בתחילת החודש היא חוזרת בחזרה, ואז אתה רואה שמה? שהשמש נותנת את האור לירח. זה קורה בכל ראש חודש. כל ראש חודש אנחנו באים אלא כדון קורח, ואומרים לו, קורח, אתה רואה איך זה עובד? הירח מקבלת את האור שלה מהשמש, זה הסדר. מוישה קיבל תוירו מסיני, ומסורו ליהושע, ויהושע לסקנים, זה הסדר שמקבלים אותה. ממילא למדנו שהיסוד הגדול של העבודה שלנו, להמעיט את עצמנו, להרגיש את עצמנו כמה אנחנו קטנים כלפי הבריאה כולה. אם ככה בסייעתא דשמיא מסיים הספר חקרי לב, ואומר דבר נפלא ביותר. אומר רב יצחוק, לא הייתה התורה צריכה להתחיל אלא מהחודש הזה לכם ראש חודשים. שואל השפתי חכמים, שואל החזקוני, שואל המזרחי, למה לא התחילו בברית מילה? למה לא התחילו בגיד הנשה? חיפשו את המצווה שעליה נסתוו כל ישראל. איזה מצווה נסתוו כל ישראל? החודש הזה לכם ראש חודשים. מילה קיבל אברהם אבינו, גיד הנשה יעקב אבינו. איזה מצווה קיבל משה רבינו? החודש הזה לכם ראש חודשים, זה המצווה הראשונה. למה משה רבינו? כי משה רבינו הוא בחינה של שמש, הוא מקבל ציווי של ירח. משה רבינו הוא נבחר לתת את הציווי של הירח. למה? כי משה רבינו הדמות שלו והאיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה.
הוא יכול לתת קידוש החודש, הוא יכול להסביר לירח מה זה להיות ענב, הוא שמש, הוא יכול להסביר לירח מה זה הבחינה של הענבה. רבותיי, כולנו יודעים מה הבחינה של השמש, כמה השמש פרגנה, שבאו להגיד למשה רבינו, תדע לך, באו אלדד ומידד מתנבים במחנה. מה אמר יהושע? אדוני משה, כלהם, תסגור אותם בכלום. למה לסגור אותם בכלום? מכי יהושע מה הוא? ירח. ומה הבחינה של הירח? אין 70 נביאים בבת אחת. כמו שם זה לא עובד ככה. יש שמש ויש ירח. מה אומר משה? מי ייתן כל עם השם נביאים? הלוואי יש 70 אלף באורות בבת אחת. מה, אני לא מפרגן? מה זה של אמא שלי? אני מלך על משהו? אני לא מלך, אני שליח של הקדוש ברוך הוא. אני עבדה דקות שבריחו, אני עבד, והוא עבד, והוא עבד, והוא עבד. הוא יכול לקחת ממני משהו? אני שליח של הבורא יתברך לעשות את רצונו. אם ככה בסייעתא דשמיא, בשעה שאנחנו נכנסים אל שנה חדשה, היסוד שכל אחד צריך להשריש לעצמו עמוק עמוק בלב, אף אחד לא מלך, כולנו עבדים של הקדוש ברוך הוא, אחד שבא לעבוד את השם מתוך עבדות, יזכנו הקדוש ברוך הוא שיהיה לכולם שנה טובה, שנה מאושרת, שנה של עלייה בתורה וביראת שמיים, שנה שנזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.